לפניה ברכה ושלום. אלמלא שאין הנשים יכולות להידמות למלאכים, הייתי מדמה אותה למלאך אלוקים. ועוד זאת הייתה בה זריזות העלמות. Thank you.
לקנות לך תנור. תנור מטולטל שממלאים אותו נפט ומציתים את הפתילה, והוא דולק ומלא חום. כאילו להראות למיטיבה המדומה שאין לסמוך על טובותיו. Oh!
כמה חביות מלאות זהב
לא חביות, תיבה אחת, ודאי הביאה. אמרו לי שכנותיי, אמרו לי מותיהן, כשבאתי לירושלים, היו כל גדולי ירושלים מחזרים אחריה. מי בשביל עצמו ומי בשביל בנו, והיא השיבה את בניהם ונשארה אלמנה. כנגדו דרדקאים.
Thank you.
מה זימנה אותי. לבסוף פתחה וסיפרה בפטירתה של הרבנית, שבין לילה מתה כשתנורה דולק וחתולה מתחמם לאור. עד שהוציאו נושאי המיטה, ובא מי שבא ונתן לו את התנור. שיצאה נשמתו של אבא, לאחר ההבדלה קרא את התנאים ושלח אותם לבית המחותן. קפץ שרגע ונשבע שלא ימחה לנו על העלבון, ולא חס אבא לבקש מחילה משרגע. צרכי החתונה היו מוכנים, לא היה חסר אלא חתן. קרא אבא לשטחן ומצאו לי חתן אחר, איתו נכנסתי לחופה. Oh,
Shekara avich et adnaim,
Yeah.